שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בטיוט של מסמך משותף, אותו מעלה המורה, המורה, למערכת מודל כמשאב, בעזרת ממשק למערכת חיצונית. שימו לב, זו מערכת קרוקודוק, אשר מאפשרת לנו להעלות מסמכים, לסמן חלקים מהמסמך, מהמלל, ולשייך אליהם איזושהי הערה, לפתוח בדיון סביב חלק או מרכיב במסמך, להדגיש, לצייר, לכתוב, לסמן. תלמידים יכולים להגיב אחד לשני, לעבוד במקביל. כן, יש מספר אפשרויות. אני יכול להזדהות למערכת ולהעלות מאגר שלם של מסמכים לשימוש קבוע, או לחילופין להעלות מסמך בצורה חד פעמית, ללא שום הזדהות. מאוד מזכיר את השירות של גוגל מסמכים. מערך חלון, אני בוחר מסמך, בוא נראה, הרגש, מסמך דוק שהכנתי מבעוד מועד. מסמך עולה לשירות, עובר איזושהי אמרה מסוימת והוא מיד יהיה זמין לעבודה. אפשר להמשיך לעבוד עליו כבר בתוך הממשק של המערכת, או פשוט להעתיק אותו לתוך המודל. יפה, אני רואה שהמסמך עלה. כן, אני בוחר פשוט להעביר אותו למודל ולא להמשיך לעבוד עליו פה. Share, שיתוף. מופיע חלון קטן, יש פה כמה שיטות לשתף אותו. אני בוחר בקישור, שיטת הקישור. כפתור ימני, העתק, copy, close, ואני כרגע חוזר בחזרה למודל. השלב הראשון הסתיים, אני עובר לשלב השני. במודל, בקורס שבו אני מרצה או מורה, אני מעביר למצב הפעלת עריכה ומוסיף משאב חדש לקורס. איזה משאב? משאב מסוג קישור לקובץ או אתר אינטרנט. מסמך בנושא הרגש לעבודה משותפת, זה הכותרת, ופה הקישור למסמך. עכשיו דבר די חשוב, כדאי לעבוד במצב של אותו חלון ולהקליק על אופן תצוגת הקישור לאתר. שני המאפיינים האלה, במידה ואתם לא רואים את כל המאפיינים האלה, יש להקליק על הסתר או הצג מאפיינים נוספים. הכפתור הזה חושף את כל רשימת המאפיינים הנוספים. זה מה שהיה צריך לעשות במסגרת השלב השני, שמירת שינויים וחזרה למרחב לימוד. אני מסיים את מצב העריכה. יפה מאוד, שימו לב, כעת התלמידים, מורים ותלמידים, יכולים כולם יחדיו להקליק על הקישור ולצפות במסמך. בחלק העליון של המסך אנחנו רואים את מרחב הלימוד בו היינו מצויים, את מערכת מודל, זה הקורס עם כל הכישורים. אפשר קצת לשחק עם זה, אופה, ולהשאיר את זה ממש בצורה מוקטנת. ובחלק התחתון של המסך אפשר לראות את המסמך. כעת ניתן לעשות מספר פעולות על גבי המסמך. למעשה לסמן מילה ולהדגיש אותה, או קטע או פסקה, כל דבר שאפשר לסמן ניתן גם להדגיש. Highlight, להדגיש. אפשר לצייר, לבחור צבע כלשהו ולהדגיש.
לסמן אזורים מסוימים בדף. אוקיי, לבדוק משהו. וניתן להעיר הערות. אני מסמן הערה לגבי מילה, מבנה. זה וכן הלאה וכן הלאה, להסיף כל מיני הוספתי איזושהי הנחיה מסוימת לתלמידים על גבי המסמך. למעשה, אני כעת יכול, רק לשם ההדגמה, להעתיק את הכותרת, את ה-URL של המסמך, ולעבור לדפדפן. כן. שמים לב, אפשר לראות עכשיו, לא יודע אם ברור, אבל אני כרגע בתור משתמש נוסף. מדפדפן אחר, וניתן להמשיך ולטיית את המסמך, לסמן חלקים ולהדגיש אותם, באופן כזה ששאר התלמידים יוכלו לצפות ולראות. יש כאן אפשרות גם כן לראות מי מחובר למסמך, ולבצע איזשהו שיחה, רב שיח, לצ'וטט אחד עם השני. כל על גבי המסמך. בסופו של דבר, הפעילות מסתיימת עם תוצר, ניתן את המסמך לשמור כ-PDF בצורה מקומית ולהעלות אותו כבסיס לפעילות אחרת. עוד דבר קטן ושימושי, שימו לב, ניתן לפתח דיון קצר סביב נושא כלשהו. אם משנים את השם של המשתמש, אפשר לראות מי השאיר איזו הערה. יפה. זו הייתה אפשרות להעלות מסמך, לעבוד עליו בצורה מקבילה, מספר תלמידים, מורים ותלמידים, יחדיו, לטיית, להעיר הערות, הכל בעזרת שירות קרוקודוקו, אשר משתלב עם מערכת מודל. בברכה ובהצלחה.